אין דרך לאהבה, אהבה היא הדרך. את פרשת השבוע המקסימה הזו שמעתי בבית של רבנית חן מתוך הספר של שליח חב"ד בתאילנד. אין דרך לאהבה, אהבה היא הדרך, וכך רק על ידי אהבה אפשר לבנות. משה ואהרון באים לפרעה ומזהירים אותו, ראה הוזהרת, תשלח את עם ישראל למצרים. פרעה לא מתרגש ואהרון שולף את המטה שלו והמטה הופך לנחש. פרעה לא נבהל, קורא לחרטומים שלו, שידוע שבאותה תקופה היה הרבה כישוף במצרים, ואומר להם יאללה, קחו את המטות שלכם, וגם הם הופכים את המטות שלהם לנחשים. אבל בהמשך הפסוק מסופר שהמטה של אהרון בולע את המטות של החרטומים. שימו לב, לא הנחש של אהרון בולע את הנחשים של פרעה, אלא המטה בולע מטות. מה אנחנו לומדים מזה? אז קודם כל, אחד, המטה של אהרון הוא זה שבלע ולא המטה של משה. שתיים, זה לא נחש שבלע נחשים. ההיגיון היה אומר שהנחש של אהרון צריך לבלוע את שאר הנחשים. מטה בולע את המטות. ודבר שלישי, רעיון מקסים, המטה של אהרון נשאר דק ולא השמין מהבליעה של כמה מטות. אז מה אנחנו לומדים מזה? כאשר אנחנו מוכיחים אדם אחד, נבחר המטה של אהרון, שהוא אוהב שלום ורודף שלום. לפני שאנחנו מאירים לבן אדם, אנחנו צריכים להסתכל האם אנחנו מאירים מתוך קנאה או שנאה, או שבאמת אנחנו אוהבים את הבן אדם, ורק אם אנחנו אוהבים אותו, יש לנו זכות בכלל להעיר לו. המטה של אהרון הוא זה שנבחר לעשות את האות. דבר שני, לא הנחש של אהרון בלע את הנחשים, מה שהיגיון אומר, של החרטומים במצרים, אלא המטה של אהרון בלע את המטות של המצרים. מה זה בא ללמד אותנו? שאתה מאיר, אל תהיה נחש. שאתה מאיר לבן אדם, קודם כל תבדוק שאתה לא עושה את זה מקנאה, ואיזה יש לך איזה חשבון סגור איתו, ואתה בהערה סוגר איתו חשבון. דבר שני, תדאג שאין לך, אתה לא מוכיח את הבן אדם כמו נחש, במילים עוקצניות. תוכיח אותו בדרך ארץ, דרך אהבה. ודבר שלישי, המטה של אהרון נשאר צנום, הוא לא התנפח. הרבה פעמים אחרי שאנחנו מאירים לבן אדם והערות צודקות, יש צורך להגיד, הראיתי לו, זהו, שמתי לו גבול, הנה, הוא קיבל את מה שמגיע לו. באה פרשת השבוע ללמד אותנו, המטה של אהרון נשאר דק וצנום. אם אנחנו באמת רוצים שמישהו ישתנה, שיקבל הערה, הדרך חייבת להיות דרך של אהבה. כמו שבתוכנית 12 הצעדים אומרים, אין דרך לאהבה, אהבה היא הדרך. רק אהרון, שהוא אוהב שלום ורודף שלום, יכול היה להוכיח אפילו את הרשעים הגמורים, החרטומים של פרעה. אז שיהיה לנו שבת שלום, ונזכור שרק דרך אהבה אפשר לבנות ולשנות. אוהבת אתכם מאוד, אפרת.